מהמשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. ערב טוב ושבוע טוב לכם. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. מיד נהיה עם המתיחות הביטחונית בגבול עזה, עם נתוני הקורונה המדאיגים וגם עם מחאות הענק בלבנון נגד חיזבאללה. אבל אנחנו פותחים עם חשיפה של ערוץ 20 ואתר 0404 במחלקת ההנדסה לב השרון. אישרו כי בוצעה עבירת בנייה בביתה הפרטי של ליאת בן ארי, התובעת במשפט נתניהו, במושב חירות. בועז גולן, אתה עם הפרטים. ערב טוב ליטל. תחקיר ערוץ 20 וחדשות 0404 מגלה כי ליאת בן ארי ובעלה ביצעו גם בעבר עבירות בנייה. הפעם אנחנו מדברים על הבית הפרטי שבו הם מתגוררים במושב חירות. בין עבירות הבנייה, הוספת פרגולה שלא באישור, סגירת חלק מהגג ברעפים, במקום שאותו אסור היה לסגור, במקום עולה חשד לעבירות נוספות שלכאורה בוצעו בנכס. פקח מטעם המועצה האזורית לב השרון ביקר לפני שנים רבות במקום, רשם את החריגות, ובהמשך בן ארי ובעלה הגישו בקשה לביצוע שינויים. אחד לרגע זה ובכל השנים שעברו לא התכנסה הוועדה בעניינם, דיון לא היה, ובכל מקרה היתר לא ניתן. גורם במחלקת ההנדסה במועצת לב השרון אישר כי בוצע עבירה בעבר, אך לא ידע לומר מדוע הופסק הטיפול בתיק ומדוע לא הוגש כתב אישום נגד המעורבים, ליאת ובעלה. גם טופס 4 שניתן ביולי 2004 ניתן, כך נראה, בהתניה, ועד לרגע זה, 16 שנים אחרי, אין שום רישום של טיפול בחריגות. בן ארי ובעלה הגישו בזמנו בקשה להיתר אישור החריגה, כך שידוע היטב על העבירה שביצעו ועל כך שההיתר לא ניתן. חשוב לציין כי מדובר בקרקע של המינהל, ומשכך כל חריגת בנייה אינה חריגה על חשבון הציבור וחמורה הרבה הרבה יותר. עוד חשוב לציין כי העבירות המבוצעות בנכסים על קרקע של המינהל לא חל עליהן חוק ההתיישנות, לא מהעמדה לדין וגם לא מתשלום קנסות. ליאת בן ארי סירבה להתייחס לפנייתנו והפנתה אותנו למשרד המשפטים. שם, איך לא, בחרו להעביר כי מדובר באדם פרטי, והעיתוי לעסוק בליאת בן ארי איננו מפתיע. כן, והנה תגובת משרד המשפטים בעניין הזה. הם אומרים, כפי שמסרנו, בתקופה האחרונה גוברים ניסיונות חוזרים ונשנים להכפיש את גברת ליאת בן ארי בפרסומים ברשת ובתקשורת, לחדור לפרטיותה ולפשפש בענייני בני משפחתה על מנת לפגוע בשמה הטוב. המניעים לכך ברורים לכל, והעיתוי איננו מקרי. אין בכוונתנו לתת יד לניסיונות האלה, ואין כל מקום להתייחס לשאלות הנוגעות לחיי האישיים של גברת בן ארי. למען הסר ספק, איננו מגיבים בדרך כלשהי לטענה כזו או אחרת שממילא לא מטופלת במשרדנו. כל פרסום בהקשר זה וכל פגיעה בשמה הטוב של גברת בן ארי יהיה אך ורק באחריות מי שמפרסם אותו, על כל המשתמע מכך. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין יוסי פוקס, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו רואים כמעט מדי יום פרסום ועוד פרסום על עבירות הבנייה לכאורה של עורכת הדין ליאת בן ארי. איך אתה מסביר את התופעה הזו וגם את התגובה של משרד המשפטים? כן. טוב, אני חושב שמה שאנחנו עדים לאחרונה, בניגוד לתגובה הזאת, זה להתערבות בוטה של היועץ המשפטי לממשלה ונציגים מטעמו, בניסיון ממש להלך אימים על נבחרי הציבור. בראש העין, לבל יעיזו להגיש כתב אישום נגד ליאת בן ארי. צריך להבין, זה באמת מה שקורה. אותו מכתב שנשלח, אי אפשר להסביר את זה אחרת. אגב, אין לו שום סמכות להתערב. היועץ המשפטי של הרשות, הוא סוברני להחליט על הגשת כתב אישום. צריכה להיות אכיפה שוויונית ברשות, ואנחנו יודעים שבמבחן בוזגלו הידוע, כל אדם שעובר עבירת בנייה מהסוג שהיא עברה, הוא מוצא את עצמו עם כתב אישום. ולכן ופה אנחנו ממש רואים טיוח של בחלק, של אגב, משרד המשפטים. אגב, ובהקשר לחשיפה הדי מדהימה הזאת, שזה בעצם לא פעם ראשונה, והיא עברה עבירות בנייה גם בבית הפרטי שלה, צריך לומר באמת שאלו עבירות מתמשכות. זאת אומרת, אם באמת הדרישה להיתר הייתה כרוכה בהסרת מבנה כזה או אחר, וזה לא נעשה, בעצם העבירה מתמשכת, אז אין לה התיישנות. העובדה שהיא ב-2004 זה לא רלוונטי. אם עד עכשיו היא נמצאת בחריגת בנייה, והבנייה הזאת לא הוסדרה, זו עבירה פלילית. אני חושב שבהקשר הזה, איך אומרים חז"ל, טובלים אדם טובל ושרץ בידו. מה שקורה
וזה אם ראינו את זה עם מנדלבליט ועם בן ארי, וגם עם שי ניצן עם החשיפה של יואב יצחק, שאותם ראשי הדיפ סטייט, שדנים כחוט השערה את נתניהו על שמפניה, סיגרים וסיקור אוהד, חשודים בעצמם בעבירות פליליות חמורות הרבה יותר, וזה מקומם. כן. רק נציין עוד דבר אחד, שאם יוגש כתב אישום נגד ליאת בן ארי בעבירת בנייה כלשהי, לפי הוראות של הנציבות היא תושעה מיד מתפקידה כתובעת, הן בתיקי נתניהו והן בכלל, עד שההליך הזה יושלם, וכמובן אם היא תורשה בעבירה פלילית, היא ממילא לא יכולה להיות יותר פרקליטה פלילית. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה רבה לך, עורך הדין יוסי פוקס. אנחנו עכשיו לעדכוני הבריאות, עלייה משמעותית במספר המונשמים, מספר חולי הקורונה המונשמים בבתי החולים עלה ב-12 תוך חצי יממה והגיע ל-118, הכי הרבה מאז סוף אפריל, בשיא הגל הראשון. בנוסף, עלייה מדאיגה גם במספר הנפטרים מסיבוכי הנגיף, שהגיע ל-600 מפרוץ המגפה. מאז תחילת החודש נפטרו בישראל 80 חולי קורונה, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, גדל. כאמור, מדובר בעלייה של 25% במספר המונשמים תוך 9 ימים. נכון, את הנעשה אי אפשר להשיב. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו בתוך גלגל שמסתחרר, ולא ניתן לחזור לאחור. זאת אומרת, התוצאה של העלייה במספר החולים הקשים, התמותה, קרוב ל-100 נספים במגפה הזאת רק בגל האחרון, בחודש האחרון, מתוך ה-600. במעשה אין דרך לעצור את זה. כל מה שלא נעשה לא יעזור כדי למנוע את התחלואה והתמותה הקשה בשלב הזה. גם מעשים, כל מעשה שלא תעשה הממשלה, אלו הן התוצאות של ההתנהלות שלנו בשבועות האחרונים. בוא תנסה להסביר לנו איך מצפה משרד הבריאות לצאת מהפלונטר הזה, כי אנשים יושבים בבית, רואים שלא מוטלים יותר מדי, לא מוטלות מגבלות חדשות. מה ישתנה במצב? אני מתאר לכם, שומעתם מאוד בשיח, גם ברשתות החברתיות, לא מעט אנשים שאומרים, רגע, אם לא מתו כל כך הרבה אנשים מהמגפה, למה מגבילים אותנו? למה לא נותנים לנו לצאת? לא מתים, אם אנחנו לא מתים כמו בשוודיה נניח, או בארצות הברית, שאחוזי התחלואה והתמותה מאוד מאוד גבוהים, אז בואו נשחרר. עכשיו בעצם למדנו על בדרך הקשה אולי, שכן, מתים מזה ומתים מזה הרבה, ויש משמעויות לצעדים שהממשלה עושה והצעדים שאנחנו נוקטים בהם כדי להתגונן מפני המגפה הזאת, וכשאנחנו לא עושים את מה שצריך, אנחנו פשוט מתים. מתים בנו יותר ויותר אנשים, ואנחנו, אני מתאר לעצמי שאם כחוצדת אנחנו לומדים בדרך הקשה, ככל שנראה את המספר התמותה עולה, וראינו כבר, אנחנו זוכרים את אותן תחזיות נבואיות של האוניברסיטה העברית שמדברות על 800 נספים עד סוף אוגוסט, כרגע אנחנו עומדים על 600, אף אחד לא יודע אם זה נראה שאנחנו בדרך לשם, חלילה. אני מתאר לעצמי שככל שהנתונים יוחמרו, כך יהיה קל יותר לממשלה להשית יותר ויותר הגבלות. כן. משמעותיות על התנועה שלנו כדי באמת להשתיח את אותה עקומה. כאמור, צריך לזכור שהתחלואה הקשה ולא עלינו התמותה, אלו דברים שפשוט אי אפשר ללכת לאחור. כן, כשבאמת קבינט הקורונה מתכנס היום ומאשר תקנות שמסדירות את ההגבלות על פעילות עסקית, מקומות עבודה, מקומות פתוחים לציבור והתקהלויות, בוא תנסה לעשות לנו סדר ותסביר לנו מה בעצם הוחלט שם או מה ההגבלות החדשות. האמת שאין בהם יותר מדי בשורות, אולי הקלה נוספת, אחרי, אם כבר אנחנו מדברים על כך, על כך שיפתחו אפשרות להופיע הופעות של תרבות ואומנות בשטחים פתוחים בקפסולות של 20 מבלים בכל קפסולה, אולי כמו שראינו בכותל, אבל בגדול אין יותר מדי בשורות חדשות בהגבלות החדשות, אלא פשוט חידוד שלהם, אולי במקומות עבודה, אנחנו מכירים את הכללים שמדברים על כך שגם במקומות סגורים ופתוחים יש מגבלה של 10 ו-10 בני אדם שיכולים להתכנס. במקומות עבודה אז כמובן אפשר יותר. יש גם הקלה, נוספה גם הקלה על יותר מלמעלה משניים ברכב. כן, זה הקלה, זה החמרה שאומרת שבן אדם שלוקח אנשים שהוא לא קשור אליהם, אז יכול לנסוע רק עם שני אנשים נוספים שיושבים מאחור, עם חלונות פתוחים, אבל זה לא משהו שלא ראינו בסיבוב הקודם, וזה גם לא משהו שבו, נאמר, ישפיע באופן קיצוני על התחלואה, כי
כמה אנשים כבר יוצא להם לקחת אנשים זרים, לא מאותו תא משפחתי ולא מאותו מקום עבודה ברכב, יותר מאשר שניים, שלושה. זאת אומרת, גם בהסעות מיניבוסים, אם תרצי, אז יש הגבלה של אחד בספסל. זה עדיין, אלו לא הדברים שאיתם עוצרים. בוא נאמר, אנחנו מתמודדים כרגע עם הקורונה, בעיקר עם אבנים, כאשר צריך להתמודד עם הקורונה, אולי עם תותחים. כן, אין ספק. יאיר קראוס, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. שנהיה בשורות טובות. אמן. יש עתיד תלם הודיע כי תעלה ביום רביעי הקרוב להצבעה את הצעת החוק שתמנע ממי שהוגש נגדו כתב אישום להרכיב ממשלה. במקביל, עדיין נמשכת המחלוקת בממשלה סביב העברת התקציב. אנחנו איתך, הלל ביטון רוזן. שוב, אנחנו רואים את איום הבחירות. גנץ מאשים את נתניהו היום בצעקות רמות בדיוני ועדת הקורונה, וחילופי האשמות הללו נמשכים. כן, אז למעשה קמפיין בחירות 2020 החל. אנחנו עדים, מי שככה התרגל לקבל הודעות ממפלגות, מקבל אותם החל משעות הבוקר, במהלך הסוף שבוע האחרון הרבה קולות בחירות הגיעו, וגם היום באמת זה הגיע לאיזשהו שיא שלילי חדש בקרע בין נתניהו וגנץ, כחול לבן ליכוד אם תרצו. אז באמת היום באחת מהשיחות בקבינט הקורונה שהתפוצצה ללא החלטות משמעותיות, לאחר ששר האוצר דורש משר הביטחון בני גנץ לתמוך בהעברת תקציב של כמה מיליארדים שנחשב יחסית סכום קטן למה שבאמת דרושה הממשלה לאשר, הוא פשוט משתולל, צורח, יש כאלה שאומרים שאפילו קולו נשבר עד לרמה הזאת. ובכירים שהשתתפו באותה ישיבה שוחחו איתנו היום ואמרו לנו, כך לא מתנהג מנהיג, כך לא מתנהג, בטח לא מישהו שנמצא בתפקיד כל כך בכיר בממשלת ישראל. זה היה פשוט מביך לראות ולשמוע. מיותר לציין שגם נתניהו, ראש הממשלה, וגם שר האוצר הגיבו לדברים בתמיעה. למרות ששניהם משחקים עכשיו את המשחק הזה שמי יגרור את מי לבחירות, מי רוצה יותר ממי, יש איזה משחק תקשורתי בין השניים. אז בסופו של דבר נתניהו רוצה יותר ללכת לבחירות, חשוב לציין את זה. הסקרים האחרונים מראים בפירוש שמי שיפגע מהליכה לבחירות בצורה משמעותית זה בני גנץ, שהוא אפילו לא ממוקם במקום הרביעי בהתאמה לראשות הממשלה. אנשים כמו יאיר לפיד, נפתלי בנט, עוקפים אותו. אז זה לגבי הדברים האלה. כן, ואני רוצה להספיק עניין נוסף איתך, הלל. אתה מפרסם שבמהלך סוף השבוע חדרו למעשה לישראל שבחים, שוהים בלתי חוקיים מטול כרם. אז מחדל ביטחוני חמור באמת החל בסוף השבוע האחרון, ויש הטוענים שהוא החל כבר הרבה קודם לכן, אבל מה שאנחנו מצליחים להביא, ואני מקווה שגם יש לנו את התיעוד לדברים הללו, זה שבמהלך סוף השבוע האחרון, אלפי ערבים חדרו בדרך פרצה בגדר הביטחונית מאזור טול כרם, נכנסו ובאמצעות אוטובוסים מאורגנים הגיעו לחופי תל אביב, חלקם הטרידו שם רוחצות, וחלקם פשוט טינפו שם את החופי רחצה, צילמו עוברים ושבים, שרו את ההמנון הערבי של הרשות הפלסטינית, ובואו באמת נראה איך הכל התחיל, ואני באמת רוצה שנשים לב לדברים שאומר הכתב של אותה רשת חדשות ערבית, על כך שחיילי צבא הגנה לישראל נמצאו מרחק יחסית קצר מהנקודה של החדירה, ופשוט לא עשו דבר. בואו נראה. ينضم إلينا من جنوب طول كرم مراسل الغد خالد بدير. إذن خالد، كيف بدأت عملية الدخول إلى هذه الأماكن أو هذه المناطق عام 48، وهل ما زال العبور مستمرا إلى هذه اللحظة؟ العبور مستمر ولم يتوقف طوال على الأقل 5 أيام بالصورة وبالكثافة التي نشاهدها. هذه الفتحة، هذه الثغرة في جدار الفصل العنصري تفصل مناطق الضفة الغربية عن مناطق عام 48، وهذا الجدار جاء أساسا لمنع الفلسطينيين من الدخول إلى المناطق الفلسطينية في الداخل عام 48. منذ أزمة كورونا ونتيجة إجراءات الاحتلال وإجراءات السلطة بالإغلاق، قام عدد من الشبان بفتح هذه الثغرة وبدأ العمال بالتوجه من خلالها. خلال فترة إجازة عيد الأضحى المبارك تفاجأ الكثير بسلوك هذه الثغرة وعدم طبعا منعهم من قبل جنود الاحتلال الإسرائيلي الذين يقفون على مقربة منا تحت هذه النقطة العسكرية، نحو 5 جنود إسرائيليين لا يحركون ساكنا أيضا.
כן, זה לא ממש פרצה, זה ממש מעבר שלם, וגם העמדה של החיילים לא מאוישת. חמור מאוד, המשפט האחרון שאומר אותו כתב, שחיילים נמצאים בקרבת מקום ולא מונעים את זה. בכיר במתאם פעולות הממשלה בשטחים אומר לנו, הזוי, איך צהל נותן הדבר הזה לקרות, בשביל מה יש אותנו, בשביל מה אנחנו עובדים כל כך קשה על היתרים למעבר חוקי של אותם ערבים, הדבר הזה פשוט מקומם ומרתיח, ולצערי הרב אני נאלץ להגיד שצהל מכיר את הדברים, החל משעות הבוקר אנחנו מנסים לשוחח עמו, וצהל לצערי הרב פשוט מסרב להגיב לדברים החמורים הללו, שכן, הפעם הם עברו עם גלגלי ים ורחצה, בפעם הבאה זה יכול להיות סכין, נשק ואף מטען חבלה. כן, ואנחנו בהמשך נהיה עם עוד פרסום ראשון שלך לערב הליל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המתיחות בגבול רצועת עזה, וגם עם ההפגנות הסוערות בלבנון נגד חיזבאללה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אלפי תושבים זועמים הפגינו אמש ברחובות ביירות במחאה נגד הממשלה והתעמתו עם כוחות הביטחון, זאת ארבעה ימים אחרי הפיצוץ האדיר בנמל שהחריב חלקים גדולים מהעיר והותיר לפחות 158 הרוגים ו-6,000 פצועים. המפגינים השתלטו על מבנה משרד החוץ והאוצר בעיר, כמו גם על משרד האנרגיה ולשכת איגוד הבנקים. אך לפי דיווחים, הצבא פינה אותם במהלך הלילה. שוטר נהרג בעימותים וכ-170 איש נפצעו. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. ערב טוב, איטל. אפשר להגיד שהפיצוץ הזה למעשה הלהיט את ההפגנות שהיו שם עוד לפני כן ואת הכעסים שהיו שם במהלך השנה בקרב אזרחי לבנון. כן, זה נכון. המחאה אפילו הגיעה לממדים מרשימים, גם לפי ידיעות מתוך לבנון עצמה, אבל צריך לומר כבר עכשיו, היא עדיין לא הפכה, היא אפילו לא מראה ככה, היא לא הופכת לכוח פוליטי שמאיים על כיסאו של נסראללה ואפילו לא על שלטונו בכלל, למרות שכבר החלה התפטרות, תופעת התפטרות גם של חברי פרלמנט, גם של מספר שרים. בהפגנה שאותה תיארת, הפכו את מטה משרד החוץ למעשה למטה מהפכה, בולט מאוד חלקם של קצינים בדימוס בצבא לבנון, שבין השאר מכווינים את ההפגנות האלה ומהווים למעשה פיקוד עבור המפגינים. דמותו של נסראללה, בובה על חבל תלייה, נתלתה ברחובות ביירות. הרבה מאוד כללות אישיות בוטות מאוד שלא נתרגם כלפי נסראללה, אבל גם כלפי אחרים בממסד הלבנוני. בין השאר נאמר טרוריסט בשורות האייתולות, כן. וכולי. שבינתיים באמת כל האצבעות מופנות כלפי חיזבאללה כאחראים למתקן מצבור האמוניה שהיה שם בנמל. נכון מאוד. אנחנו מיד נספה בדימה סאדק, בלוגרית לבנונית, עיתונאית לבנונית, שיש לה כבר היסטוריה אלימה מול אנשי החיזבאללה. בואו נראה דברים שהיא אומרת בהקשר הזה, ולאחר מכן נאמר דברים נוספים שנובעים מהדברים האלה. דימה סאדק, שימו לב. اليوم طالع أمين عام حزب الله سيد حسن نصر الله يحكينا بعد الكارثة اللي صارت بده يتوجه لنا بكلمة. طب أنا عندي سؤال، يعني نصر الله شو طالع يقلنا بعد اللي صار؟ شو بده يقلنا؟ شو عنده شيء يقلنا إياه؟ بده يقلنا إنه هو موجود ليحمينا من إسرائيل؟ بده يرجع يطلع يقلنا هيدا الشيء؟ طيب يا سيد، عنا سؤال. إسرائيل كل شيء عملته فينا، كبت علينا قبل نووية، كل شيء عملته فينا، هاي الدولة المجرمة العدوة اللي بهويتها هي عدوة لإلنا، عملت فينا اللي أنتوا عملتوه فينا. أنت جاي بعدك علة وجودك هي أنك أنت بدك تحمينا من إسرائيل، وطالع اليوم بصفتك أنت قائد المقاومة اللي هي ضد إسرائيل. طب يا خي، أنت انتفت علة وجودك بالحياة، أنتوا اللي عملتوه فينا، أنت والمنظومة اللي أنت حاميها، لكن اللي عملتوه فينا إسرائيل ما عملته فينا، إسرائيل بعدها ما عملته فينا. إسرائيل ما كبت نص إمبلة نووية لا علينا ولا على حدا من العرب. معنيان ما شي أمرت، كان وقام دورة شومتس يشلومار. نخون
נסראללה שומע את הדברים האלה, גם אנשיו שבעבר התעמתו עם דימה סדק, ונסראללה אומר בסוף השבוע, אני לא מנהל את נמל ביירות, לא שולט בו, לא יודע מה קורה בו, זה לא תפקידי לדעת. תפקידי לדעת היטב מה קורה בנמל חיפה, זאת חלק מהאסטרטגיה ההגנתית שלנו. אבל בשעות האחרונות, ביממה האחרונה, כולם מחפשים את האקדח המעשן. ולפי שעה הייתי אומר שיש סימנים על הקשר בין חיזבאללה לבין נמל ביירות. אני לא חושב שיש עדיין למישהו אקדח מעשן במלוא מובן המילה, אבל כמה דברים שכדאי לומר. כן. מסתבר שסוכנות ביטחון המדינה הקימה מעין חפק בנמל ביירות כבר באמצע 2018, בגלל המצאות של חומרים מסוכנים. שם מוכר מאוד בלבנון, הוא וואפיק ספה, הוא גיסתו של נסראללה, הוא זה שהחזיר לישראל את הגופות של גולדווסר ורגב ז"ל, הוא זה שעל פי מקורות לבנונים וערביים שונים, שולט בנמל ביירות, הוא גם זה שאיים על דימה סדק לפני מספר שנים באירועים אחרים. התקשורת הלבנונית מדברת על קצין שכבר ב-2014 כתב נגד המצאות האמוניה, ולאחר מכן מת כאשר הוא מחליק ברחוב. קצין אחר בנמל שכבר עכשיו עצור, דהר, אומר שאני התרעתי בפני העניין הזה, אבל הבנתי שאין מי לדבר ואני מעדיף לסתום את הפה. כן. כך שיש לא מעט סימנים שמדברים. גם אחיו של סעד חרירי, בהא חרירי, אומר בצורה גלויה, אנחנו יודעים שהחיזבאללה שולטת בנמל ביירות, וכל מה שעובר שם עובר תחתיה. כן, אז אני רוצה באמת לצרף גם לשיחה אותך, עידן לנדאו, חוקר ומומחה חיזבאללה במכון למדיניות נגד טרור במרכז הבינתחומי בהרצליה, ולשאול אותך, למעשה, המחאות הללו שאנחנו רואים בלבנון מגיעות אחרי שנה של מחאות נגד השחיתות ונגד האבטלה. זה לא חדש, רק שעכשיו יש להם באמת סיבה דרמטית יותר לצאת ולהפגין. זה ערב טוב, באמת יש להם סיבה, אבל היא לא השתנתה. וגם לא הולך להיות לזה באמת משמעות יותר מדי בשטח. המקסימום זה מלחמת אזרחים שעלולה להתפתח, אבל גם זה לא בהכרח צופן העתיד. המבנה החברתי בתוך לבנון ימנע מזה, כי כל עוד יש את הסכמי טייף, שלמעשה קובעים מספר מסוים של חברי פרלמנט שיעים, סונים ונוצרים, כשחצי-חצי בין הנוצרים לבין המוסלמים, זה לא ישתנה, וכל עוד זה לא משתנה, אין באמת נציג לאחר, לעדה השיעית, חוץ מאמל, ואמל, אני לא רואה אותו מרים את הנשק כנגד חיזבאללה כרגע ומאיים עליו. אז באמת שזה לא הולך לשנות יותר מדי את יחסי הכוחות. למרות שאנחנו כן שומעים את העם הלבנוני מבקש מהנשיא מקרון לבוא, להיחלץ לעזרתם, ולא רק זה, הם גם אומרים לו, אל תעביר את הכספים לממשלה, כי הם ייקחו את הכספים לעצמם. נכון. אז פה יש פה, זה כמה דברים. יש את מישל און, שהוא כבר חתם ב-2005 על הסכם ברית למעשה עם נסראללה, והוא מחויב לו. וברגע שהוא מחויב לו, הוא הולך לקיים אותו. ובגלל זה הוא גם דובק בכיסא שלו, לא מתכוון לוותר עליו, אלא אם כן באמת, כמו שחלק מהמפגינים אומרים, נוציא אותו ממש בכוח מהבית, ואנחנו כבר יודעים מה קורה במדינות ערב כשדברים כאלה קורים. יותר מזה, הפנייה למקרון זה כי הם לא באמת מאמינים לאף אחד אחר. עם זאת, כן, יש איזושהי התייחסות לארצות הברית, שמנסים, גם הצרפתים מנסים להגיד לאמריקאים, תורידו את הלחץ על חיזבאללה, תשחררו קצת את הסנקציות שהטלתם עליהם. יש גם משהו מעניין לפנות למי שכבש אותך ולבקש עכשיו עזרה בכל המערכת יחסים המורכבת הזו עם מקרון ועם צרפת. זה כמו שאנחנו נפנה לבריטים, למלכה, ונגיד לבואי תחיל לי בחזרה את המנדט פה בארץ. כן. אז באמת זה, אני חושב שזה ייאוש, אני לא חושב שזה יותר מזה. אני חושב שהעם הלבנוני מיואש. אם זה מלחמת האזרחים שהתחילה ב-1975, ועד היום כל התהפוכות שם, זה שיש להם למעשה מיליציה ששולטת במדינה, הם רואים שלמעשה אין להם כוח. כמה שהם ילכו להצביע, כמה שהם ילכו לבחירות, כן. עדיין בסופו של היום, זה לא משנה למי הם יצביעו, חיזבאללה עדיין, גם אם הוא יהיה מחוץ לפרלמנט עכשיו, מחוץ לממשלה, הוא עדיין ישלוט בשטח בסופו של דבר. כשהדבר הזה להערכתך יכול, עלול להוביל למלחמת אזרחים? זה עלול, אני לא צופן טובות לעם הלבנוני במקרה הזה. אני גם לא רואה את הצבא הלבנוני כל כך מיישר קו עם העם. גם מרבית הנוצרים עדיין נאמנים למישל און, לנשיא, וגם העדה השיעית שזורה בתוך שדרת הפיקוד של הצבא הלבנוני, אז זה קצת בעייתי.
עידן לנדאו, תודה רבה לך. אנחנו נעזר בך גם בהמשך. תודה גם לך, ברוך ידיד. אנחנו לעניין הבא. אירוע ביטחוני הבוקר בגבול עזה. יריות נורו היום לעבר כוח צהל, שהוקפץ לגבול עזה אחרי שנשמע ירי באזור. לאחר שנשמע הירי הראשוני, הופסקו עבודות בניית המכשול התת-קרקעי בגבול עזה, ובהמשך גם צירים נחסמו. אין נפגעים בתקרית הזו. אנחנו רוצים לצרף עכשיו את קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. התקרית הזו מגיעה אחרי סוף שבוע מתוח של הפרחת בלוני נפץ. כן, ליטל, אכן, אם דיברנו בימים האחרונים על תחילתה של המציאות החדשה ישנה של הפרחת בלוני נפץ, הפעם זה גם היה עם רימוני נפץ, אז זה היה על ידי כל מיני ארגונים סורים, כפי שאומרים לנו במערכת הביטחון. הבוקר הזה, זה קורה על ידי כוח של החמאס, כלומר, הכוח הריבון ברצועת עזה. הם לא יכולים לומר יותר ארגונים סורים כאלו ואחרים שלא נשמעים לנו, אלא הפעם כוח של החמאס שיורה לעבר עובדי המכשול, אלה שמקימים את המכשול התת-קרקעי ומעל הקרקע, לאורך כל 65 הקילומטרים שמקיפים את רצועת עזה. ברגע שנשמעות היריות, צהל פותח באש מרגמות כדי למסך שמה, כדי לאפשר שמה בחסות האשן לכוח שפועל שמה וגם לעובדים לזוז מעט אחורנית. העבודות, כפי שאמרת בצורה נכונה, הופסקו, הצירים שמה נחסמו, לא ברור היה לאיזה גבול תימשכנה התקריות הללו. כן. בסופו של דבר זה נרגע, אבל עצם העובדה שכבר כמה וכמה ימים בלי שמגיבים, למרות ששמענו אחר הצהריים הצהרות מאוד לוחמניות, גם של שר ביטחון גנץ, כן, וגם של הרמטכ"ל כוכבי, כנגד החמאס, בפועל עדיין לא נשמענו על שום תגובה ברצועה לפעילות הזאת. ששניהם אגב נועדים הערב ואומרים על חמאס להרגיע עד ש... או שאנחנו נסלים את התגובה. זה בדיוק ככה. כן, אנחנו עניין... נכון. כן, אנחנו עם עניין נוסף, עשור אחרי הפיגוע שבו נהרגו סמל ראשון אילן סביוטובסקי ורב סרן אלירז פרץ, בנה של קלת פרס ישראל מרים פרץ, שב"כ עצר מחבל מעזה, והיום הוא נאשם במעורבות באותו פיגוע. קובי, אתה עם הפרטים בעניין הזה. נכון, אני חושב שאפשר ללמוד כאן שני דברים. דבר ראשון זה התחכום של שירות הביטחון הכללי, והדבר השני, שממשיכים לרדוף אחרי המחבלים גם אחרי העשור. גם כאשר הם בטוחים, גם כאשר הם יודעים שאיש לא ייגע בהם לרעה, אז בסופו של דבר שמים עליהם כוחות הביטחון את ידם. האירוע עצמו מתחולל לפני כ-10 שנים, כמו שאמרת, מרץ 2010, כאשר שני מחבלים, אחד סלמה ואחד אבדאללה דאמה, מפגעים לאחר תכנון מוקדם בכוח של צה"ל שנע סמוך לגדר המערכת. אחד מהם היה, כמי שאמרת, גם רב סרן אלירז פרץ, השני איתו ביחד סמל איליאן סביוטוקובסקי עם שני חיילים נוספים. הם נפגעים כתוצאה מפיצוץ שאירה סמוך עליהם, שניים נהרגים, שניים נפצעים. אחד המחבלים, סלמה, נהרג כמה שנים בפיצוץ מטען, ובמשך כל השנים רודפים כוחות הביטחון אותו מחבל אבדאללה דאמה. לפני כמה חודשים מגיש אחיו בקשה להשתלה בישראל, מאשרים לו את הבקשה הזאת מתוך כוונה למשוך כך גם את אחיו. הוא מאושפז בבית החולים תל השומר. לפני כמה שבועות הוא מגיש בקשה לתרום מהחסם וגם לבקר את אחיו. בתמימות רבה מאפשרים לו את זה, מאשרים לו את זה, וכאשר הוא מגיע למעבר ארז, אפשר לראות גם את התמונות, הוא בסופו של דבר נעצר, נחקר, ובסופו של דבר גם מובל אחר כבוד, או לא אחר כבוד, אחר סורג ובריח, והבוקר כאמור, כפי שאמרת, גם מוגש כנגדו כתב אישום בבית המשפט המחוזי בבאר שבע. כן, תודה רבה קובי, ובו באמת נצפה בשיחה שמקיים היום ראש הממשלה בנימין נתניהו. מרגשת מאוד שיחת הטלפון הזאת. כן, בנימין נתניהו עם מרים פרץ, הנה. נכון, המדינה שלנו אומרת שחיי אזרחיה הם לא הפקר, וחיי חייליה לא הפקר. ואנחנו סוגרים את החשבון. כמה זמן שזה ייקח, בסוף אנחנו סוגרים את החשבון. ואני חשוב לי במקרה הזה שלך, שאני יודע שאין הרי מזור לכאב הנורא שלך, אבל בכל זאת, גם אם זה נחמה פרוטה, זו נחמה.
תודה לך גם. תודה, תודה מרים, תודה לך. אין כמוך, תודה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. צעיר בן 23 נדקר למוות אמש בחניון הסמוך לחוף הים של ראשון לציון. בדיווח הראשוני שהתקבל במשטרה נמסר על קטטה שפרצה במקום. במהלכה נדקר הצעיר, כוחות משטרה ומד"א הוזעקו לזירה לאחר שעות של חיפושים בעקבות החשודים שנמלטו מהמקום. המשטרה עצרה 5 חשודים ו3 חשודות, בני ובנות 17 עד 21, תושבי נס ציונה, רמלה ולוד. יפעת אריאלי, כתבתנו, את עם הפרטים. כן, ערב טוב ליטל. אני מתחילה עם דיווח קשה על צעיר בן 23, יושיע בלום, היישוב אלי שבשומרון, שנרצח ביום שבת לפנות בוקר במהלך קטטה בחניון 4x4 בראשון לציון. הבחור הצעיר ככל הנראה נקלע לקטטה, המשטרה עדיין חוקרת את פרטי האירוע. מה שידוע עד עתה זה שהדוקר וחבריו הינם קטינים. הדוקר נעצר יחד עם 8 קטינים נוספים, ומעצרם הוארך ב5 ימים נוספים. 3 חשודות נוספות הוחלט שישבו במעצר בית עד תום החקירה. שוחחתי היום עם חבר של הבחור, והוא סיפר על בחור מקסים, בחור שתמיד ניתן לצחוק איתו, תמיד נעים להיות איתו, בחור שלא מסתבך כמעט בשום דבר, ובאמת מעניין לאן תתפתח החקירה הזו, מה קרה במקום וכיצד המצב הזה הגיע לרצח של צעיר. מי מסתובב עם סכין בידיעה, מי יוצא מהבית בכדי לבלות עם סכין, ולאן התוצאות האלה יכולות להוביל אותנו. אני עוברת למקרה נוסף, מקרה שקרה ביום חמישי האחרון, בו דיווחה צעירה מהיישוב קדומים שבשומרון על כך שעלתה לטרמפ, בו נהג, ברכב נהג ערבי, תושב יהודה ושומרון, שניסה לטענתה לבצע בעבירות מין. הצעירה ביקשה לטענתה מהנהג לעצור את הרכב, אבל הוא לא עצר. כשהוא כן עצר את הרכב באזור יקיר הקטנה, שם הצליחה הצעירה להימלט, לפתוח את דלתות הרכב ולהימלט ממנו, והיא פגשה שם תושב יהודי שעזר לה להגיע למשטרה וסייע לה. לאחר מכן נפגשה הצעירה הזו עם ראש המועצה שלה, ראש מועצת קדומים, חננאל דורני, שוחחה איתו. כמובן שהוא ערב את מחלקת הרווחה של היישוב בטיפול בצעירה, ותלונה הוגשה. היום הודיעה משטרת מחוז שי על תפיסתו של חשוד בן 25, תושב הכפר אזון שבשומרון. החשוד הזה עונה לתיאור של הבחורה, וכרגע הוא נחקר. במהלך היום הובא החשוד הזה להארכת מעצר בבית המשפט הצבאי בסלם. בואו נשמע את דבריו של סגנו של ראש מועצת קדומים בנושא הזה. אנחנו לא נצליח לשמוע את דבריו, אבל תודה רבה לך, יפעת. אנחנו לעניין הבא. בעוד 3 שבועות צפויה להיפתח שנת הלימודים במתווה הקורונה, אלא שמנהלי בתי הספר והצוות החינוכי נותרו באפלה ולא קיבלו הנחיות כיצד תתנהל בפועל התוכנית. עכשיו הם מזהירים, תלמידים ללא מחשב בבית יישארו מאחור, זאת תהיה שנה עבודה עבורם. שלום לאפרת בצלאל. שלום. את חברת הנהלה, כאמור, בארגון ההורים בירושלים. את גם אימא לילדים ביסודי, בתיכון. איך את צופה שיראה האחד בספטמבר אצלכם? אני חוששת כמו הרבה הורים שחוששים מכל מיני היבטים. בעצם בכלל למידה בבית ספר היא לא נותנת מענה רק ללמידה אקדמית, היא נותנת גם מענה הוליסטי, חברתית, אינטראקציה בין אישית. לחשוב שאנחנו נצא ליום עבודה ונשאיר ילדה או ילד, לא משנה, בין 10-11 בבית לבד, 6-7 שעות, שיהיה מגויס באופן עצמאי ללמוד ללא שום תמיכה. כשראינו את זה קורה בגל הראשון למעשה, לתלמידים היה מאוד קשה לשמור על קשר. עדיין זה לא גיל שאפשר להגיד ששנה שלמה ניתן להם את הגיוס העצמי לבוא וללמוד.
בצורה עצמאית. אנחנו כבוגרים, גם באנשי אקדמיה, ללמוד באוניברסיטה הפתוחה. לא כל אחד מסוגל לעשות את זה, כל שכן לא להשית את זה על ילדים צעירים וקטנים. הן מבחינת המוגנות בשוטטות ברשת, הן מבחינת כמה נכון וכמה ידע הוא יצליח לרכוש בצורה עצמאית. אז מה הייתם מעדיפים? הייתם מעדיפים שבתי הספר ייפתחו כרגיל? אנחנו מעדיפים ויש לנו הצעות ייעול. בכלל, אני רוצה לציין שבירושלים, ארגון ההורים עובד עם מערכת החינוך במנחי בשיתוף פעולה יוצאת מן הכלל. יש לנו הצעות ייעול לשר גלנט, לבוא ולהגיד לו שאפשר במתווה להכניס גם את הגיל הצעיר עדיין לתוך המתווה הלימודים, שיהיה עד 4 פעמים בשבוע בבית ולא רק פעם אחת, סליחה, בבית הספר ולא רק פעם אחת, כמו שכרגע מסתמן שזה מה שהולך להיות. עבודה בקפסולות, כי אנחנו זוכרים מה קרה כאן רק לפני פחות מחודש, את ההתפרצויות בגימנסיה בירושלים, בגימנסיה העברית. אנחנו עדיין מדברים. מה מבטיח לנו שהדבר הזה לא יקרה שוב? נסגרו מאות בתי ספר בכל רחבי הארץ. נכון. נכון, אנחנו עדיין בתוך עידן הקורונה, אנחנו עדיין חוששים, אבל אנחנו לוקחים פה את המקום של הילד הצעיר ללמידה עצמית, שאנחנו עדיין חושבים שהוא לא בשל לזה. ולבוא ולתת לו ללמוד באופן עצמאי בבית, יש איזה המון דברים שיכולים להיות שליליים מאשר חיוביים לדבר הזה. יש לנו הצעות ייעול בירושלים, כמו שציינתי, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, נעשו פתרונות גם במגזר הבדואי, הן גם במגזר החרדי. אפשר להגיע פה לאיזשהו פתרון הוליסטי יותר. יבוא לדיון. יש גם לא מעט מנהלי בתי ספר שאומרים של-40% מהתלמידים בארץ אין מחשבים אישיים בבית. נכון. כלומר, לא לכולם יש את היכולת בכלל בהחלט. להיות בסוג של שיעור בזום. בהחלט. זה גם חסם. נכון שמשרד החינוך מתגייס ונותן את המענה והבטיח שיהיה לכל תלמיד מחשב בבית. אנחנו יותר מתמקדים בעניין של הלמידה העצמאית. אין חשיפה לשוטטות באתרים מתי שאין בקרה. להשאיר ילד לבד, ללא אינטראקציה חברתית, זה לא רק הלמידה האקדמית. אנחנו עדיין בטוחים ומאמינים שילדים בגיל הזה צריכים להיכנס למתווה של ילדים בגיל הרך והצעיר. כן, אפרת בצלאל, תודה רבה לך, תודה. שמחה, תודה לך, ליטל. ואנחנו עכשיו רוצים לעבור אליך, הלל, בנושא אחר שגם קשור למשרד החינוך, פרסום ראשון שלך, בעקבות תחקיר שאתה עשית על תכנים של המיסיון הנוצרי שהסתננו לתוכנית הלימודים, בעקבות התחקיר שלך מחליט משרד החינוך להסיר את התכנים. כן, אז זה באמת בשורה משמחת. אנחנו עוקבים אחרי הדבר הזה כבר מעל לשבועיים. אז כל התכנים שבעצם מבזים את הדת היהודית שהיו נמצאים באתר משרד החינוך ומוצאים למורי החטיבה העליונה בעצם לחנך בהם את ילדי ישראל, כרגע מה שנקרא כמעט הצלחה מוחלטת. חלק מתכני הסדרה היהודים באים שביזו את היהדות הוסרו. היום אנחנו מבשרים שבנוסף להם גם תכני המיסיון של אותו ערוץ המיסיון שמאמין בברית החדשה גם הוסרו. עוד מספר סרטונים של היהודים באים, אותה תוכנית סאטירה לכאורה שמשודרת בתאגיד השידור, עדיין לא הוסרו לחלוטין. אנחנו נמשיך ונעקוב גם אחרי הסיפור הזה וגם אחרי ארגוני שמאל קיצוני בחסות הקרן החדשה שנכנסים ומלמדים את ילדי ישראל על כל הדברים האלה, עד אשר הדבר הזה בצורה מוחלטת לא יהיה חלק מחינוך ילדינו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה להבין האם המלונות חזרו לשגרה מלאה או לא, לדיווח של ארז צדוק מאילת. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. משפחתו של הרב עדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה, ליוותה אותו ביום שישי בדרכו האחרונה, כשהלוויתו יצאה משמגר לחלקת חב"ד בהר הזיתים, שם הוא הובא למנוחות. בגלל מגבלות הקורונה, הלוויה נערכה עם בני המשפחה בלבד, שמררו בבכי על אובדן גדול הדור, שעות אחרי שהלך לעולמו בגיל 83. ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום ליונתן גוטמן, ראש ישיבת שפע, תלמידו של הרב שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה. שלום. ערב טוב, שלום. אפשר לומר שכמעט כל אדם שעבר במוסדות לימוד יהדות כלשהו בארץ או בעולם נתקל בספריו של הרב, נכון? כן, כן. זה התחיל מהתלמוד, אבל התפשט לתנ"ך ולמשנה ולרמב"ם, כן. מה תוכל לספר לנו מההיכרות שלך עם האיש? לי הייתה הזכות להכיר אותו מגיל צעיר מאוד, למעשה מגיל 15.
הכרנו אדם שהיה רחב דעת, רחב אופקים, ויחד עם זאת, יהודי שיהדותו היא מרכז חיה, אדם דתי במובן העמוק של המילה. בתור תלמידים צעירים, המפגש איתו הוא היה מפגש מרתק, כי אתה אף פעם לא יודע מאיפה הוא יתקוף. התחביב שלו, הוא אמר, זה לגדל צ'יטה. והוא יכול לדבר איתך על כל נושא שבעולם, לא רק בעניינים שבקדושה, והוא יהיה מצוי בו יותר ממך. זה גם מישהו שזה נראה שיש לו את כל הנחת בעולם מצד אחד, ומצד שני יש בו איזו בעירה פנימית, הוא היה ג'ינג'י בצעירותו, אבל האופי השתמר, והוא כל הזמן רוצה לדחוף אותך קדימה ושתעשה יותר. מדהים. הוא גם היה מקורב מאוד לאדמור האחרון של חב"ד, לרבי מלובביץ'. כן, כן, הייתה ביניהם קרבה גדולה, הוא לא ממשפחה חבדית. כן, הוא גדל במשפחה חילונית וחזר בתשובה בגיל 16. נכון, כן, נכון, נכון, הוא גדל במשפחה חילונית. הוא אמנם למד בתיכון דתי, ואני חושב שלא שמעתי את זה ממנו, אבל אמרו שאבא שלו אמר לו שהוא מוכן שהוא יהיה אפיקורס, אבל שלא יהיה בור. אז הוא שלח אותו ללמוד, ואחר כך הוא באמת החליט לעבור לעולם של תורה ומצוות, והוא עבר איזה שלב בישיבת חב"ד, זה עשה עליו רושם גדול. מעניין שכידוע הנשיא זלמן שזר היה קשור לרבי מלובביץ', ורב שטיינזלץ היה מעביר שיעור שבועי בבית של שזר, זה שיעור שהשתתפה בו זלדה ועוד חשובים, והפעם הראשונה שהוא נסע לרבי מלובביץ', שזר שלח אותו כשליח אישי שלו לרבי מלובביץ'. מדהים, מדהים. יונתן גוטמן, ראש ישיבת שפע, תודה רבה לך. תודה. בשמחה. עכשיו אנחנו עם עניינים כלכליים. בצל הקורונה, רשת מלונות פטל מדווחת כי למעלה מ-90% מהמלונות שלה באירופה חזרו לפעילות. ארז צדוק, פרשנו הכלכלי מעיר התיירות אילת. איך אתה מסביר את זה? כן, ערב טוב ליטל, כאן מאילת, עיר שוקקת חיים. אבל אולי לפני זה, שנייה אחת על התקציב, נגיד בנק ישראל מצטרף היום למפלגות החרדיות, פונה לכחול לבן ולליכוד, חובה להעביר תקציב, אבל גם הוא לא אומר האם תקציב חד שנתי או דו שנתי, ומהבחינה הזאת, הקריאה הזאת אנמית, הוא לא תופס עמדה, ושני הצדדים מתבצרים בעמדתם. אנחנו מתקרבים ל-25 באוגוסט, אבל בואי נדבר על נקודה קטנה וחיובית. אני נמצא פה באילת, בתי המלון מלאים, אם לא היו מסכות לא היו יודעים שיש פה קורונה, העיר שוקקת חיים, הקניונים מלאים אדם. פטל, רשת מלונות פטל היום מוציאה הודעה ש-90% מהמלונות שלה באירופה כבר נפתחו ומאכלסים נופשים. מניית פטל ירדה במרץ במשבר בשוק ההון ב-85%. אנשים פחדו שהרשת תקרוס לגמרי, כי יש הרבה הלוואות ו-55 מלונות רק באירופה שהיו סגורים. אז 90% כבר פתוחים. פטל מגייסת למעלה מ-200 מיליון שקלים עם ביקושים להנפקת האגרות החוב שלה מעבר למה שהיא בכלל ביקשה. גם הנתון הזה, גם מה שקורה פה באילת, אולי סימן חיובי לכך שאנשים רוצים לחיות, רוצים לבלות, רוצים לצאת החוצה, ואולי אולי כשימצא פתרון גם לקורונה, הכלכלה תחזור לפעולה קצת יותר מהר ממה שאנחנו חושבים אולי ומעריכים. כן, הרגע שלו כולנו מחכים. ארז, תודה רבה לך. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו הפטריוטים, וב-10, האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה ולהתראות.